מישל, היום סיימת את קורס של הסלולר לאחר תקופה די ממושכת. רציתי מאוד לשמוע איך ההתרשמות שלך מהקורס, האם הרגשת מספיק בנוח בקורס, מבחינת חומר הלימוד, מבחינת המקצועיות של המרצה, מבחינת הציוד שקיים בתוך הכיתות שלנו. כן, הקורס מעניין מאוד, והמדריך העביר מסרים לגבי הקורס. הסלולר פתח איזשהו פתח של ממש כלים להמשך העבודה, והצוות גם היה בסדר, הציוד גם בסדר, וצריך להמשיך הלאה, לא לדרוך במקום. אתה מרגיש היום, לאחר סיום הקורס, שקיבלת מספיק כלים ואתה יכול בעצם לבוא ולצאת למה שנקרא לדרך חדשה מבחינה מקצועית? אני חושב שכן, אחרי הקורס הזה שעברנו עם המדריך יוסי, הוא נתן לנו את הכלים ואת הציוד כדי ללכת ולהתקבל באיזשהו מקום עבודה ככה פרטי, ולנסות להתחיל לעבוד. איך הרגשת בקורס עם כל החבר'ה? היה כמה חבר'ה צעירים גם? איך ההשתלבות הייתה איתם? חבר'ה צעירים, חבר'ה נחמדים, ואחד עוזר לשני. מגובשים, היה בסדר גמור. שמח לשמוע, מישל. המון בהצלחה מאיתנו ממכללת לפיד בהמשך הדרך. מקווים לראות אותך בעצם בענף, מבחינת עבודה ומבחינת החיים האישיים. שתהיה מרוצה מהעבודה החדשה. תודה יוסי, נחמד לעבור את הקורס איתך. ומכללת לפיד בסדר. כדאי לבוא ללמוד בלפיד. תודה, תודה.